גלי? יאללה, בואי. בואי, שירים. איפה את מנגבת את כל המות? אתה? שעושה לנו קרקס? איפה הילדים האלה שעשו קרקס? אפשר לשבת על המגבת? אוי, ניגבתם טוב עם כל הגוף? חבל על הזמן. לכי תני לחגית את המגבת. חגית עושה, הנה גם דליה עושה. היא עושה, זה דליה. ילדים, מה אנחנו עושים אחרי המגבת? כף, לי, יש לי כף ויש לי לי. כף, כף, כפות לי, יש לי כף ויש לי לי. אני יכול, לערבב אני יכול, ולהפך הגדול הכל. כולם יהיו כפות? יש סגול ואדום. יש לי כף ויש לי לי. בוא נראה אם יש סגול. כפות לי, יש לי כף ויש לי לי. דליה, אנחנו צריכים סגול, דליה. דליה, אנחנו צריכים סגול. יש פה דרישות. ולהפך הגדול הכל. כולם יש? כף, תכף, הנה חגית תביא לך כף. כחול, כחול, פליז, כן. חגית תביא כף. יש לי כף ויש לי לי. יופי. לערבב אני יכול, ולהפך הגדול הכל. יש לי כף ויש לי לי. יש לי כף ויש לי לי. אני יכול, חול, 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 לערבב אני יכול, ולהפך הגדול הכל. זה להורים, זה לא לילדים, זה להורים. עכשיו אנחנו רוצים להקיש על הדין. אבל קודם כל ידיים למעלה, ידיים למעלה עם הכפות. עם הכפות, ידיים למעלה עם הכפות. מה אנחנו עושים עם הכף עם